מה הקשר בין אנרגיה נשית, אנרגיית הזרימה, הנגביות שלנו, הטבע שלנו, לבין להכניס כסף, לבין להרוויח כסף? הרי קיבלנו חינוך שלהצלחה, לחומר, אין קשר לאנרגיית הזרימה, אין קשר לרכות, אין קשר לעדינות שלנו בתור נשים. אבל זו תפיסה כל כך שגויה. בגדול השיעור הזה, התוכן הזה לא אמור היה להיכנס לתכנים של הקורס, אבל אני מרגישה שזה החומר שכל אישה צריכה להבין, וזה החומר שכל אישה צריכה לשמוע, וזה בא משורש הנשמה שלי באמת, ככה שיש לי רצון לכל מי שרכשה את הקורס, תמיד להוסיף עוד תוכן ולהשאיר אותו בעוד ידע ובעוד השראה, כי פתאום אני טיילתי, אני עכשיו נמצאת בחול, אני אחרי צבא, ואני תפסתי את עצמי במחשבה של רגע, אני חסכתי כסף, אני עבדתי הרבה במהלך השירות. עכשיו סוף סוף יש לי את הזמן הזה כדי ליהנות מהפירות שגדלתי, נכון? כדי סוף סוף להשתחרר, כדי פשוט לחיות. תפסתי את עצמי בהרגשה שאני לא נהנית. אני כל כך לחוצה בלהכניס עוד ועוד כסף, שאני פשוט כל כך שוכחת שהדבר הכי חשוב זה ליהנות מהדרך, וסוף סוף לאפשר לעצמי לחוות את החיים שהגעתי אליהם, בעזרת המחשבות שלי, בעזרת העבודה שלי, בעזרת עצם מהותי. הבנתי שאני לא מחוברת לנשיות שלי, ובגלל זה אני בלחץ הכלכלי. בגלל זה אני כל כך תופסת את עצמי כדי להרוויח עוד. בגלל זה אני כל כך במרדף אחר עשייה המטורפת הזאת, ובגלל זה אני גם לא מצליחה להכניס כסף. תפסיקו לחשוב שכסף זה עולם הגברים, שכסף מגיע רק דרך העבודה קשה של להיות בזכרי ולא לישון בלילות. לא, יפות שלי. לפעמים להכניס כסף זה דווקא אומר להיות בטבע שלנו. ולפעמים, ואפילו לעתים רבות, זה דבר שהכי עובד. יש משהו מאוד מרשים בחיבור האמיתי לגוף שלנו, ויצירת אנרגיה נגבית והתחברות לאנרגיה נגבית בחיים שלנו. ואני יכולה להגיד לכם שאנרגיה נגבית נמצאת בכל בן אדם. זה אנרגיה של חופש, יצירתיות, תשוקה ושחרור. כמה נשים רבות שמחוברות יותר למחזוריות שלהם, לטבע שלהם, שיודעות לאפשר לזרימה של שפע להגיע עד אליהם, עצם כך שהן יודעות לשחרר שליטה. אבל חונכנו שבמיוחד לשחרר שליטה עם כסף זה משהו שאי אפשר לעשות, כי כסף זה משהו שמקובל לתפוס כדבר שאנחנו צריכים להתייחס אליו באופן מאוד אחראי, שאנחנו צריכים כל הזמן לבדוק מה מצבו, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. כי זה מנתק אותנו מההנאה. זה מנתק אותנו מעצם הטבע שלנו. זה הופך אותנו לנשים זכריות שלא פועלות מהטבע שלנו. אבל אני יכולה להגיד לכם שאתם יכולים למצוא אפילו הרבה יותר גברים שמצליחים בפער מגברים שלא מחוברים ליצירתיות שלהם. בנות שלי, מה שאני רוצה להעביר לכם שכסף זה חלק מהשפע. ומה זה שפע? דיברנו על זה, נכון? זה זרימה של אנרגיה חיובית, שמגיעה דרך הזדמנויות, דרך אנשים, דרך שחרור. ומה זה אנרגיה נגבית? זה בול אותו דבר, יפות שלי. אפשר גם אחרת. אפשר להכניס כסף דרך הנגבי שלנו, דרך חיבור לאמת הפנימית ודרך אהבה עצמית. כשאת מקבלת את הטבע שלך, כשאת מודעת למחזוריות שלך, נכון? באיזה שלב במחזור הכי עדיף לך לפעול ולקחת מושכות, באיזה צד של המחזור כדאי לך להרפות, כדאי לך רגע לחשוב על הרעיונות, יותר לתכנן דברים. כשאת יותר בשחרור שליטה, זה מאפשר
לספייס של המון רעיונות להיווצר. וככל שאת מחוברת יותר לנגבי שלך ומאמינה מעומק הנשמה שבתור אישה את יכולה גם להצליח בדרך הנשית שלך, שם השינוי האמיתי קורה. לכן הפואנטה של השיעור שלי, אני רוצה להעביר לכם, אם אתן עכשיו נמצאות בתקופה לא פשוטה ואתן מוצאות את עצמכם מאוד דורשות מעצמכם הרבה דברים, מאוד לחוצות, אולי הפתרון הוא זה דווקא להתחבר חזרה לטבע שלכם ולשכוח לרגע על הכסף, אלא באמת לאפשר לעצמכם להיות נשים.